אני מרגישה כמו בת 20. אני חושבת כמו בת 20. פה בפנים, אני בת 20. ואז אני מסתכלת במראה. ואני לא בת 20. שיט. תקשיבי, את צריכה לעשות הכל כדי שהוא לא יפנה למשטרה. את מבינה? אתה בא לישון אצלי. שכחי מזה. שלום, תמי. בואו נדבר רגע על ויאגרה. תוך 20 דקות הדברים יכולים להגיע לזקפה. שאלות עד עכשיו? רפטוש. מי זה? אתה אמרת לי לעשות הכל כדי שהוא לא יגיש תלונה במשטרה. מה זה הכל? לעולם לא יהיה לי גבר אחר. הוא לא מחזר. והאיש הזה, מה איתו? אתה דואג לירושה שלך? לחשוב שאין פה גברים. מכובדים וחתיכים. אנשים מדברים. גברים לא עושים סקס. סבתא? אני לא פספסתי את הרכבת. מה פתאום, להפך. זה רגע להתעורר, לעוף, לחקור. אני אתחיל להתראה בה. דברים יכולים להיות, מה זה חרות? שגעת, מה את עושה? אני אישה, אני יכולה לעשות כמה דברים ביחד. אופס.